שלום לכולם, מה שלומכם היום? כפי שאתם רואים, אני כמוכם גם נשארת בבית כל היום. ואני ממש ממש מתגעגעת גם עליכם וגם לכל החברים והחברות שלי בבית הספר. היום הסתובבתי בסלון שלי ואספתי כל מיני חפצים, וחשבתי שתוכלו לנחש מבין החפצים שאספתי מה מתחיל במה. לדוגמה, מה אתם רואים פה שמתחיל בשעה? תוכלו לשאול את אבא, תוכלו לשאול את אמא, תוכלו לשאול את האחים שלכם, את האחיות שלכם, מה מתחיל בשעה? בואו נראה אם ניחשתם נכון, אם הצבעתם על מה שמתחיל בשעה. שלט, למזגן שלי. שעון, שאני יודע מה השעה, וגם שטיח על הרצפה שלי. יש לכם עוד דברים שאתם מכירים שמתחילים בשעה? בואו נחשוב מה מתחיל בסי. סינר, נכון? היום אני בישלתי במטבח ולא רציתי ללכלך את הבגדים שלי. וגם סיפורים. אתם מכירים עוד משהו שמתחיל בסיפ? תנסו לחשוב יחד עם המשפחה. ביי! נתראה ביום אחר.